זה כמובן... 10 יירוטים מוצלחים של רקטות קסאם וגראד בתיאבון. עכשיו מנסים לראות עד לאיפה אפשר למתוח את היכולות של כיפת ברזל. אנחנו מרחיבים גם את היכולות בבית הטווח ויכולת ההתמודדות עם איומים עתידיים שעדיין לא קיימים, אבל אנחנו צופים שייכנסו בשנים הקרובות לזירה. והעולם גם הוא מתעניין במערכת הייחודית הזאת. עוד מדינות כבר הביאו עניין בלרכוש את כיפת ברזל, שתוצג בשבוע הבא בכנס השנתי להגנה מפני טילים.